נתחיל? טוב. הרבה שלום לכולכם, אנחנו בעזרת השם נלמד פרשת חוקת, כן, וננסה ללמוד אותה בצורה עמוקה, וכדרכנו רבותיי, זוכרים? אנחנו תמיד לומדים כל פרשה בסוד עשן. מה זה עשן? עולם, שנה, נפש. זאת אומרת, התורה בפרשה הזו מדברת על פרה אדומה, אנחנו צריכים להבין היכן נמצאת פרה אדומה, איפה? בנו. כן, איפה הציווי של התורה על פרה אדומה נמצא בנפש שלנו, כי התורה נדרשת בסוד עשן, עולם, שנה, נפש, כל מה שכתוב בתורה הוא רלוונטי בכל מקום, בכל זמן, ובכל אדם, ואדם. אדוני רבותי נפתח בשאלה. וידבר אדוני אל משה ולאהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. שזה משפט מאוד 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 גרנדיוזי. למה? כי מה כתוב כאן בעצם? כתוב כאן פעמיים לאמור. וידבר אדוני אל משה ולאהרון לאמור, מה תאמרו? כן, מה הבורא מצווה את משה ואת אהרון לאמור? תשובה, זאת חוקת התורה שציווה אדוני לאמור. כאילו, אני עכשיו הולך להגיד לכם את חוקת התורה. זאת אומרת, התורה מדגישה לנו שפרה אדומה זה לא נקודה, זה לא מה שנקרא, אנחנו אומרים, עוד פרק בתורה. התורה מדגישה לנו שפרה אדומה זה חוקת התורה לאמור. זאת אומרת, כל התורה כולה, מה היא? היא בעצם נגנזת, איפה? פרה אדומה. ששימו לב, זה לא פרשנות שלי, זה מה שכתוב בתורה, תקשיבו למילים. וידבר אדוני אל משה ואהרון לאמור. מה לאמור? זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. זאת אומרת, תאמרו לעם ישראל שחוקת התורה זה מה? הפרה זה חוקת התורה. ברור דניאל? וכאן רבותיי, נכנסת שאלה מאוד מאוד קשה. מה הקשר רבותיי בין פרה אדומה לבין חוקת התורה? פרה אדומה זה חוק מאוד מאוד לא ברור, לא מובן, כן, אפילו שלמה המלך, כן, לא הבין אותו. עד הסוף, אמרתי חכמה, והיא רחוקה ממני. יש הסברים, הכלי הקר שלו הסבר, לדמור הזקן מליקוטי תורה, יש גם הסבר. שלא נעשה לי כזה הסברים, כי זה לא הנושא שלי. אני רוצה לדבר על הנקודה הזאת, למה זה דווקא חוקת מה חוקת? חוקת התורה. זה בעצם השאלה. או שימו לב. כדי להבין את זה, אנחנו צריכים עכשיו קצת ללכת אחורה. מה קדם לפרשת חוקת? מה הפרשה הקודמת? קורח. קורח. אז אם אנחנו עכשיו נבין שני דברים. מה היה חטאו של קורח? מה היה חטאם של הפרשה שקודם קורח, פרשת המרגלים? ונבין מה יש בפרה אדומה שהוא בעצם מתקן, כן, גם את קורח וגם מה וגם... ולמה זה חוקת התורה? רבותיי, וכל מה שאני אומר הוא רלוונטי להיום, מה שנקרא היום ברמה הכי מעשית. בואו תראו איך. שני חטאים, רבותיי, קרו במדבר קודם פרשת חוקת. מרגלים וקורח. מה החטא של קורח? קורח, רבותיי, אומר כל העדה כולם קדושים. אומר קורח, האור האלוקי ממלא את העולם. אין צורך בכלל בעולם במה? בפעולה. האור האלוקי ממלא את העולם. וזה לא משנה אם אתה כהן, לוי ישראל, אתה צדיק או רשע. זאת אומרת, הוא אומר לו, הטלית כולה תכלת. טלית שכולה תכלת, לא צריכה מה? לא צריכה פתיתרת, לא צריך את העבודה שלך, לא צריך שאתה תלך ומה? ותקשור את מה? את פתיל התכלת, ותחלה את הרע מקרבך, לא צריך. למה? כי הטלית כולה תכלת. כל העדה כולה מה? קדושים. זה נקרא בחסידות, זה נקרא אורות בלי כלים. העולם מלא באור, אורות, כן, הכל טוב, כן, הכל טוב. גם, כן, גם הרשע הוא בסדר, הוא גם אהוב בעיני הבורא. זה נכון באיזשהו מקום. אבל קורח לוקח את זה למקום שלא רק שהרשע הוא אהוב בעיני הבורא, אלא לא צריכה בכלל לבוא פעולה של עבודה ותקלה, ותקנה. מי קדם לו הרבה בעת הזה? זה היה קין. קין, רבותיי, אמר, כן, הביא קורבן מה? קורבן זול. למה קין, רבותיי, הביא קורבן זול? הוא הביא קורבן זול, כי הוא אמר אותו דבר. אמר, הבורא הוא אינסוף, הבורא אורו מקיף את כל ההוויה. מה זה משנה אם אני אעשה כך? ועשה מה הוא עשה? כך. וזה, רבותיי, חטא מאוד מאוד גדול, כי זה החטא הזה, הוא בעצם יוצר הכלה של רע בעולם. אתה מכיל רע.
אתה לא מנסה לבודד אותו. אתה לא מנסה מה שנקרא לטפל בו. אתה מכיל את הרע בעולם. הקדוש ברוך הוא בחלקו רע, הרב. מה? הקדוש ברוך הוא בחלקו רע. הקדוש ברוך הוא, כן, הקדוש ברוך הוא אור אין סוף. הוא, מה שנקרא, ממלא כל עלמין. הוא נותן מקום לרע. כן, הוא מאפשר לרע לקרוא. אבל הקדוש ברוך הוא לא רע. גם טוב וגם רע, הוא גם יפה. יוצא ממנו רע, הוא לא רע. יוצא ממנו רע שיביא לטוב גדול יותר. אבל זה לא נקודה עכשיו, עכשיו נקודה, זה בעצם שחטא של קורח זה אורות, נכון? בלי כלים. שימו לב רבותיי, וזה מה שקורה בדיוק היום. חטא של קורח היום מתבטא בתנועה פוסט-מודרנית, שמכילה את כל הלכלוך ואת כל הסיאוב. ולא רק שהיא לא מנסה מה שנקרא לנקות אותו, כן? להפוך, מה היא? היא מתארת אותו בכופנון טעמים. זה בסדר להיות הומו, זה בסדר להיות לסבית, זה בסדר שאת בוגדת בעליך, הכל בסדר, מה? זה בסדר שאתה עושה פיגועים, שאתה ערבי, הכל טוב. הם בעצם נותנים אור אינסוף איפה? בכל מקום שבעולם. למה זה מאוד מסוכן, רבותיי? כי זה מאפשר לעולם מה להיות, רבותיי? לעולם להיות מה? פרוץ. להיות פרוץ ורע. זה, רבותיי, חיתם של מה? חיתו של קורח. ופרה אדומה מתקנת את זה. לא. פרה אדומה אומרת, לא נכון. יש כאן תמימת. אל תתעלה. מה הוא? הוא תמימת. הוא תמי. ותמי, רבותיי, לא יכול לבוא במחנה. אתם יודעים מה עושים לו? מבודדים אותו. ממדרים אותו. לא מכילים אותו. לא אומרים הוא בסדר. לא, הוא לא בסדר. מה הוא? מחוץ למחנה. פרה אדומה, קודם כל באה ואומרת, כן, לא רק אורות. גם מה יש? כלים, יש מציאות. והמציאות צריכה מה לעבור? כן, תיהור. המציאות צריכה לעבור עבודה. המציאות צריכה לעבור, כן, מה שנקרא, כן, תהליך. אפשר להכיל את המציאות עם הרע שבה. ולכן, פרשת פרה אדומה, היא יוצאת תגר נגד חיתו של קורח. כן, אל תאמר שהכל טוב, וגם הרע הוא טוב, ונבדל בין טוב לרע. לא נכון. יש טוב ויש רע, יש צדיק ויש רשע. יש טהור ויש... תמה, והתמה לא יכול להיכנס, מה? למחנה. ולכן הרבה פרשת פרה אדומה, זה חוקת התורה. כי התורה עניינה להיות גם אורות וגם כלים. בהקשר שלנו, כן? כלים עכשיו. יש תמה. עכשיו, מה היה החטאים של המרגלים? וחטא המרגלים, רבותיי, הוא בדיוק הפכו חטאו של התורה. והוא גם בעיה בעולם, שהיא גם היום מאוד מאוד רלוונטית. מה חטאם של המרגלים, רבותיי? אפשר לפלס את העם. המרגלים אומרים, רבותיי, ונהי בעינינו כחגבים. הם לא מאמינים שהאור אלוקי נמצא מה? בתוכם בכלל. זאת אומרת, זו תפיסה שבאה ואומרת, העולם הזה הוא נטול אור אלוקי. אין בו אור אלוקי. אין סעד הדשמאיה. אין מה שנקרא אור אינסוף בתוכנו. העולם הוא עזוב. העולם הוא אומלל. אתה לבד בעולם. כן, ואני בעינינו, ככה אגב, זה חטא הפוך מקורח. ואתה בדיוק ההפך. אין שום אור בעולם. לכן, המציאות היא מה שקרה קלוקלת. אין לה סיכוי. כן, לא נצליח לבוא לארץ. ואתם, לא נצליח לתקן את העולם. כי מה העולם? מקולקל, העולם מפורר, העולם עזוב. וזה בחטא בדיוק הפוך, מה? מקורח. זה כלים בלי אורות. העולם הזה מה הוא מוגבל? מה? ורק מוגבל. ואין אפשר מה להפוך אותו, כן? למשהו אינסופי. וזה רבותיי מביא לעולם המון ייאוש. המון המון מה שנקרא רוע. בכיוון ההפוך. למה? כי אם הכל מלוכלך והכל מתועב, אז זה החיים, מה? מביא לייאוש. מה? זה ייאוש. כן? ולכן הם רגלים רבותיי רוצים להישאר במדבר. לא רוצים לרדת מה? לעולם, כי העולם הוא מלוכלך, כן, העולם הוא מלא בלך, כן, ברוע. וזה, רבותיי, כן, גורם בעולם המון, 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 מה שנקרא, תסכול. אתה שומע משפטים כמו, אין אהבה בעולם, כולם רמאים, העולם הזה הוא ג'ונגל, אין מה לעשות, אתה חייב לטרוף, הם יטרפו אותך, וזה מוביל בעולם, וזה מוביל בעולם תפיסות עולם מאוד מאוד רעות, לא מתוך רצון, אלא מתוך מה? מתוך המציאות, הבנתם? ופרה אדומה רבותיי גם חולקת על המרגלים, למה? כי פרה אדומה רבותיי אומרת, בניגוד לקורח, מה אמרנו קודם כל? בודדנו את הרע, מה עשינו לו? כן, מידרנו אותו,
לא הכנו אותו. אבל אנחנו לא אומרים לו, מה תמה? יישאר תמה לעולם, לא? נכון? אנחנו לא אומרים לו, כן, לא נברח לסמים, נברח מהעולם. או ניפול בזנות, מה? אמרתם, נתייאש מהעולם. יש לו תיקון. יש תיקון בעולם. וזה תיקון, פרשת, פרה, אדומה, תיקון, גם לקורח וגם למרגלים. תיקון לקורח, יש רע בעולם, ממדרים את הרע, לא מתעלמים ממנו, לא מכילים אותו, כן? ומה? ותיקון לחטא המרגלים? לא מתייאשים מהרע, לא אומרים יש רע בעולם, אז מה? אז הוא עכשיו מה שנקרא בלתי ניתן לתיקון, והעולם הוא מושחת ומלוכלך, אלא מה? באה פרה אדומה, והוא מתקן את הרע בעולם. ולכן אומר הבורא למשה רבנו, זאת חוקת התורה. קרינה של התורה הוליות גם אורות וגם וגם כלים. כלים. צד אחד כלים, כן. זאת אומרת, יש מציאות בעולם. והמציאות רבותיי, יש לה מורכבות. ואנחנו לא מתעניינים מהמורכבות. אך בתוך המורכבות, אנחנו מכניסים אור אלוקי שמעדן, כן, ומייפה את המציאות. עכשיו שימו לב, התפיסות הללו הן מאוד מאוד חשובות. למה? כי היום אחת הבעיות הקשות שיש בעולם ובחוב הישראלי זה התפרקות של הבית היהודי. ממש. בשתי חטאים הללו, או, כן, כמו חטא המרגלים, אין אמונה בחיי זוגיות, גירושים, בגידות, מריבות, כן? לא מאמין שאפשר מה לעשות? לתקן. לתקן את מה? את הזוגיות, כן? ואז העולם הוא עזוב, אתה רואה בתים שמתפרקים, מה שנקרא, בצורה האחרונית מאוד מאוד, מה שנקרא, כן? טוטלית ומערכתית, אם אתם כאילו חוזי גירושים מאוד גבוהים, עם מחלוקות ומריבות, נכון? או יותר גרוע, חטאו של קורח, שמה? שבכלל לא מנסים להיכנס לזוגיות. הבנתם? זאת אומרת, הכל טוב אם אני, כן, אם אני רווק, כן, אם אני, כן, עקום, הבנתם? לא מנסים בכלל להיכנס לתהליך. עוד לפני שמתייאשים, אני בכלל מה? לא מנסים מה לעשות? לא מנסים בכלל להיכנס אליו. מחפשים בעצם מציאות שמה הכל? קדוש. להכיל את הכל, הכל קדוש. איך שאתה, מה? עם התאוות שלך, ועם הנפילות שלך. וזה גם חטא, וזה גם הורס את הבית היהודי. כי או שלא בונים בית, כן? או שבונים בית, ומה? ומחריבים אותו. ובאה התורה אומרת, לא, זאת חוקת התורה. עניינה של התורה זה להגיד לאדם, לחביבי, יש לך גם אורות וגם כלים. כלים, יש מציאות, כן, לא מתעלמים מהמציאות. המציאות היא מורכבת, היא מוגבלת. תתייחס לזה, כן, אל תברח מזה, אל תתאר את השרץ. יש בעולם דברים קשים, מורכבים, כן, ורעים. כן, כן, תמדר אותם, תתייחס אליהם, אל תכיל אותם. שתיים, אורות, אל תתייאש מהם, מה? תקן אותם, כן, תכניס עם אור אלוקי. ולכן פרה אדומה זה חוקת התורה. כי זה עניינה של התורה בעולם. וזה מדהים, כי זה בדיוק מה שקרה אחרי פרשת מרגלים, ואחרי פרשת קורח. ולכן עבודה חוקת התורה היא רלוונטית לכל אחד ואחד מאיתנו. כי גם בנו יש טומאת מת. כל אחד ואחד מאיתנו, מה יש בו? מת קטן, בעיה מסוימת, באישיות שלו. אחד הוא קמצן, אחד הוא גאוותן, כן? קודם כל, תכיר בזה. בסדר? שתיים, כן, אל תתייאש מזה. מה אתה עושה? תכניס אור אלוקי, תאמין בתיקון. תאמין שבתוך המציאות המורכבת, מה הבורא עושה? בורא עוזר. בורא מלך, כן. עכשיו כל זה רבותיי, אנחנו אומרים בתפילה בשתי משפטים. אנחנו אומרים, האל הגדול, הגיבור והנורא. נכון? מה זה? זה אורות. מה אור אלוקי? מה? מלא בעולם. מצד שני, אנחנו אומרים, מלך עוזר, מושיע ומגן. אור אלוקי הוא לא רק למעלה, אלא מה הוא? הוא יורד למטה ופועל בעולם. זאת אומרת, כשאתה מזהה את הרע, אתה מבקש עזרה מהבורא, ומה הבורא עושה? עוזר לך לתקן את העולם. וזה הכוונה רבותיי, זאת חוקת התורה, וזה נותן המון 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 תקווה. למה המון תקווה? כי גם בתפיסה של קורח, וגם בתפיסה של המרגלים, אז אין שום תיקון לרע. או כן סיכוי לתקן את הרע, או כי הרע הוא טוב. ואתה בשתי האפשרויות הללו מאפשר לרע מה לעשות? לגדול ולחלות אתך ואת העולם. וזה מחלל לך את הבית האישי.
והרי מה הדבר הכי קדוש שיש לאדם בחיים שלו? הבית שלו. שואל בן אדם זקן, מה הדבר הכי יפי שלך בחיים? אז בואו יענה. משפחה. משפחה. זאת אומרת, דווקא המקומות כפחות שמיים הכי מורכבים, נכון? הורות, זוגיות, הכי קשים, כפחות הכי מה? הכי מצמצמים, נכון? ובאי מה הכנסתי? אור ואהבה וחסד. וזה התיקון. לכן אומרת התורה, כן, וידבר אדוני למשה ולאהרון לאמור, דבר בני ישראל ואמרת להם, זאת חוקת התורה שרציבה השמה לאמור. ולכן רבותיי, התורה זה דבר מדהים, ואתם, וזה מתקן את כל מה שקורה, את כל מה שקורה היום. וזה רבותיי מה שנקרא, כן, זה מה שנקרא, כן, עכשיו נמשיך הלאה. בסדר, עד כאן זה ברור? עכשיו רבותיי, בסוף הפרשה מופיע עוד חטא. איזה חטא מופיע בסוף הפרשה? בואו תקראו את הפיר, עכשיו בואו תראו, כן? עכשיו נקשר את זה לחטא ממריבה, בסדר? קדימה, קדימה. אז זה משה. מה היה חטאו של משה רבנו בממריבה? עכשיו, אם ננסה... עכשיו פה יש תשובה אחת שבצד שמחר בשור ננסה לעמוד, כן, ננסה לעמוד עליה, תשובה של הנציב. עכשיו נותן תשובה אחרת. מה בורא מצווה את משה? בוא נקרא, בואו תנסו לקשר את זה למה שאמרתי כעת. בוא נקרא, תקרא יאיר, ויבואו כל ישראל. ויבואו ונצל כל העדה מברציל בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמד שם מרים ותגבר שם. ולא היה מים לעדה, ויקהלו על משה ועל אהרון, וירב העם עם משה ויאמרו לאמור, ולו גברנו בגבר אחינו לפני השם. ולמה הבאתם את קהל השם מן המדבר הזה למות שם, אנחנו ובירנו? ולמה הניתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרעות עינה וגפן ורימון ומים, אין נשתות. יפה, שימו לב. עכשיו, בעצם, איזה חטאים ממשיכים פה? מתעוננים. על פי ההסבר שלנו, מה? מתעוננים. מתעוננים, או על פי ההסבר שלנו עכשיו, מה? אתם רגלים? מה הכוונה? אין תיקון. אין אמונה בעולם, אין אפשרות תיקון, יש בעיה? כעס, ייאוש, נכון? פוררות, ואתם חידלון. אין אמונה שהאלוקים מה יעשה? ייכנס בעולם מוגבל ומה יעשה? ויעיר אותו. לכן צריך המון כיתור. למה הבאתם? נכון? נכון? כן, וירב העם עם משה, ולו גברנו. כן, כלומר, כל טוטלי. נכון טוטלי? זאת אומרת, הלוואי והייתי מת. כלומר, משפטים שמיים? כן. אין כלום, נכון? עכשיו, ואז רבותיי, הבורא אומר למשה ציווי, ובואו תגידו לי אתם איך זה קשור לפרשת פרה אדומה. תקרא יקר. וידבר השם אל משה לאמור, פסוק זין. וידבר השם אל משה לאמור. קח את המטה. ואתה ואכל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן ממיו. ועשית להם מים מן הסלע, והשקית את העדה ואת בעירה. אז אמרו לב, הבורא אומר למשה רבנו, קח את המטה ואל תקה. אלא מה תעשה? מה יביא לה אולי בין דיבור לבין הקאה? בהקשר שלנו. מה יקרה עוד אם משה יכה? מה בעצם יקרה? אם משה מכה את הסלע, נכון? אז הוא בעצם מה הוא עושה? הוא שובר את הסלע, נכון? הוא לא מכניס בתוך המציאות המוגבלת, שזה הסלע, איזה אור אלוקי. הוא בעצם בא ואומר, באמת מה העולם? כן, מקולקל. אז אני אפעיל איזה כוח? עליון, נכון? נס, נכון? אבל נס הוא לא נכנס בתוך הטבע, נכון? מה הנס? הוא מדלג מעל הטבע. באיזשהו מקום, נכון? אתה חוזר למדבר, אתה בעצם לא מאפשר לאור האלוקי לחלחל בתוך המציאות החומרית, בתוך המציאות המורכבת. בסדר? אבל איך זה שהוא מדבר לסלע, אז זה לא נקרא נס. עכשיו, באמת הנציב יסביר, זה נראה מחר, שהבורא ביקש לנו להתפלל, תלמד את העם להתמודד, תלמד את העם מה לעשות, כן, לטפל במציאות. יש לכם בעיה? בסדר, אז מה? כאילו מה? א', לא מתפרקים, כן, לא מתייאשים, לא כמו מרגלים, שמה? ואני בעינינו, ככה גבל. שתיים, תתפלל, תתחיל תהליך, תפילה, רבותיי, קודם כל, נותנת באדם ציפייה. זאת אומרת, אני מאמין שמה יקרה במציאות? טוב.
יהיה טוב. הבנת? דבר אל הסלע. הוא אומר בהמשך שדיבור הוא דבר מה שנקרא שהוא יותר ידידותי מהקה. כי הקה מה היא עושה? היא שוברת את הסלע. היא לא מקבלת. כשאני מכה אותך, אני בעצם מה אני אומר? מה אני? אני מתרחק ממך. כשאני מדבר איתך, נכון? אז מה זה? קירוב. זה קירוב, גם בזוגיות. מה זה בן אדם שמכה את אשתו, בן אדם שמדבר עם אשתו? יכול להיות שהוא לא מסכים איתה. מה ההבדל בין דיבור לבין הקאה? הקאה זה מוחלט. הקאה, אז אין אינטראקציה. כלומר, אנחנו? נפרדים. אנחנו נפרדים. מה זה דיבור? דיבור, הוא לא מחייב הסכמה. יכול לדבר איתך, לא מסכים איתך. אבל למה זה דבר רפה? כי הדיבור מה מראה? קשר. על אינטראקציה, על קשר. אומר הבורא למשה, קח את המטה. אבל אל תעשה נס כמו שהקית את הים. כן, כמו שהקית את מה? נכון? את האדמה, כן, במכת, כן, במכת דם, את היאור. קח את המטה ודבר על הסלע. בניגוד למרגלים שתיאשו מהעולם, שתיאשו מהארץ, ולכן אמר לי מיושע וכלב טוב הארץ, מאוד מאוד, כן, פה כביכול אומר הבורא, בוא נתקן. בוא נראה להם את חוקת התורה, איפה? במקרה הזה, העם מקטר, העם מתלונן, העם מתייאש, נכון? שוב, העם לא מאמין מה? באור השם שלך נמצא? בכל מקום. אומר הבורא למשה, קח את המכה, אבל אל תכה, דבר. זאת אומרת מה? תלמד את העם לא לחכות למציאות אלוקית שמה היא? שהיא מעל העולם. כי מציאות אלוקית שהיא מעל העולם, אז היא לא קשורה לעולם, מה היא? זאת אומרת, היום משה רבנו עשה נס, אבל באמת העולם הזה מה הוא? כלום. הוא רע, הוא באמת רע. עכשיו ניצלנו, כי מי יש לנו? משה. את משה רבנו. מחר לא היה את משה, נחזור לזה מציאות. רע. אומר הבורא, תקדיש אותי בעיני בני ישראל. נכון? פסוק, כן. פסוק, י"ב, תקרא, ואומר השם למשה ולאהרון, יען. ואומר השם למשה ולאהרון, יען, לא האמנתם בי להקדישני. להקדישני. איזה שורש זה הרבותה, המילה להקדישני? קודש? לא קודש, קדושה. מה זה בין קודש לקדושה? קדושה זה אור אלוקי עליון, קודש, וו, שיורד מה? שיורד לעולם. מה המחנה המשותף, כביכול, בין משה ובין עם ישראל פה, בהתייחסות למקרה? שניהם במציאות. שניהם כביכול לא מאמינים שיש אור אלוקי אחד בתוך הסלע, בתוך המציאות המורכבת. הם מתייאשים מהמציאות, ומשה רבנו מפעיל איזה כוח, אלוהי שהוא מעל המציאות. אבל עדיין מה המציאות היא? עזובה, נכון? נטולת אור. לכן שימו לב, ולמה עונשו יהיה לא לכזה ארץ ישראל? כי מה כל עניינה של ארץ ישראל? זה אור אלוקי איפה? בתוך הטבע. לכן לא יש אמן, לא יש שם סלב. פרשה הזו לאט לאט מתים כולם. מריה מתה. נעלה מה? הבאר. אהרון מת, מה נעלה מה? אני כבוד. נכון? זאת אומרת לאט לאט, אומר הבורא לעם, צריך להתרגל לפרה אדומה. שיש בעיה בעולם, מה עושים? מתמודדים. מרגיזים אור אלוקי בתוך ההוויה. לא מתייאשים כמו מרגלים, נכון? וגם לא, כן, וגם לא מכילים, נכון? כמו קורח. ובחטא הזה פה, העם שוב מתייאש כמו מרגלים. אומר הבורא למשה, דבר אל הסלע. תאמר להם, בכוחם מה לעשות? לשנות. בכוחם לשנות. ומשה רבנו לא מאמין בעם. נכון? שימעו נא המורים. הבאתם? היה לו קשה מה לראות אותם מתייאשים. הוא אמר, איך אנשים מיואשים? מה יעשו? יצאו לתקן את העולם. הרי אם אתם מיואש מהעולם, מה? איך תתקן את העולם? אבל אם אתה מכה את הסלע, אז נכון שפתרת את הבעיה הנקודתית, אבל באיזשהו מקום אתה מחזק אותה בתפיסה שמה העולם? רע. ובלי נס על טבעי, אז מה העולם? לא יכול להתקיים. אז איך אתה בוא לארץ ישראל? הרי כל עניינה של ארץ ישראל, זאת חוקת התורה. יש טמא, מה עושים לו? ומתארים אותו. הבנתם? וזה מדהים, לא זה מדהים? כי זה בדיוק ההמשך מה? נכון? זה בדיוק ההמשך, נכון? של פרה אדומה. זה לא סתם, מופיע מה?
באותה פרשה. הרי הבורא אמר למשה, זאת חוקת התורה. זאת אומרת, מה דה הלכה שמה? שמה שציווית אותך לפרה אדומה, כן, למצוא את הרע, להצביע עליו, לא להכין אותו, למדר אותו, לא לקבל אותו. ומצד שני, גם מה לעשות? לתאר אותו, זה בדיוק התורה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אבל מלך עוזר, משה אמר, הוא מגן. הבנתם? ואתה במעשה שלך, אתה לא מקדיש אותי, אתה לא מראה לעם, איך הגדולה שלך נמצאת? בעולם. הבנתם? ולכן, זה חטא מאוד קשה. למה זה חטא מאוד קשה? כי זה הייעוד שלך בתור מנהיג. בתור מנהיג, אתה אמור להוביל את העם, מה? לתפיסה הזו, למבט הזה. שהרי זה כל עניין של ארץ ישראל. ולכן רבותי משה רבנו, מאוד מאוד התאווה להיכנס לארץ ישראל. למה משה רבנו מאוד התאווה, נכון, להיכנס לארץ ישראל? למה? רוצה לראות מציאות כזאת. ברור אומרת, בטוח שאומר, וכי לאכול מפריה הוא צריך? כאילו מה העניין? כאילו מה העניין שמשה רבנו אמר להיכנס לארץ ישראל? מה הוא? מה הוא רוצה? מה כל חשוב לו? אלא שהתאווה לקיים מצוות התלויות, מה הכוונה? בעומק. מה הכוונה? עד היום משה רבנו חי, אור אלוקי, שבאו, שהוא מעל העולם. הוא לא מה? בתוך העולם. מה זה מצוות התלויות בארץ? זה אור אלוקי שכאן נמצא? נכון, בעולם. בפרי של העורלה, במעשר שני, בתרומה, בתרומת מעשר. שזה לא יומן כי יסופר. שאור אלוקי לכאן יורד? לעולם. וזה תיקון גם של חטא המרגלים, נכון? וגם של חטא קורח. ואם משה רבנו מכה בסלע באיזשהו מקום, הוא מעודד את העם, מה? לא להאמין. בקדושה שאיכן נמצאת בתוך ההוויה. השוני, הרב, השוני בין ארץ ישראל לבין נגיד עשרת המכות, גם עשרת המכות היו בטבע. מה לא? עשרת המכות הן שברות את הטבע. הן לא בתוך הטבע. הן שוברות את הטבע. הן מעל כאילו הטבע. כאילו בניגוד לטבע, בניגוד אבל בתוך הטבע. האור האלוקי, וזה מה שנקרא הפרה אדומה, זה אור אלוקי שהוא נמצא בתוך הטבע. אתה משתמש בדברים שהם בתוך הטבע. הרי מה זה פרה אדומה? אתה לוקח אובייקטים שכאן נמצאים? בטבע. פרה, אזור, נכון? נכון, אתה לוקח מה שנקרא דברים שמיים? שמתוך ה... אתה לא מתאר את התממת על ידי, כן, איזה פרה כאלוקי. איך אתה מתאר אותו? על ידי פעולה, על ידי מצווה, נכון? מצוות פרה אדומה, זה מצוות שמכאן עולה. היא עולה מהעולם, היא לא באה מעל העולם, נכון? זה לא כמו נגיד משה רבנו שהוא מכה את הים הוא נקרע, וככה יבוא עכשיו את המי לכהן, והכהן ייקח מה שיקרע את המטה של אהרון, יכה בתממת והוא יהיה טהור, לא? אז אם זה פעולה, גשמית, נכון? וזה רבותיי נוגע גם אלינו, וגם בחיים שלנו יש את המציאות הללו, גם לנו יש אבנים קשות, שאין להם מים, כל אחד בחיים שלו, זה בפרנסה שלו, זה בשידוך שלו, זה בבריאות שלו, מה? זה בזוגיות שלו, זה בתסכול שלו מהלימודים, כל אחד מה? יש לו איזשהו סרע שמה? שמה חסר לו? חסר לו מים. שתי אפשרויות. אפשרות אחת מהמרגלים, אין סיכוי. נכון, אנחנו חגבים, מה? מפרקים את הכל, הולכים לישון, מה? עזב אותך. העולם הזה הוא ג'ונגל, העולם הזה הוא זבל, הוא רע, מושחת, נכון? אפשרות שנייה, יותר גרוע, מה? לא, זה בסדר גמור, מה? בסדר גמור שאני לא מתחתן. זה בסדר גמור שמה? כן? לא מנסה בכלל לתקן, כאילו מה? מה אני? אני טוב. אני מכין את זה, מה? אמרתם? אבל זה החלה של רע, נכון? אתה לא מנסה מה לעשות, שפר את המציאות שלך. אתה מקבל אותה. כן, יש כזו הרבה תפיסה בהודו. קרה קרמה. קרה קרמה? ככה, ככה זה. בסדר, מה? הוא לא מנסה מה לעשות? לשפר, להיאבק, להאמין שהבורא מה עושה? הוא מושיע, הוא מגן. אבל יש לו חולה? אז הוא חולה, ימות, שימות. מה? לא, זו תפיסה, מה? הבנתם? זו תפיסה שנובעת מכפירה. אין אור אלוקי איפה? בארץ. הבנתם? יותר גרוע, זה מה שקורה היום. כן, יש זנות? לא נורא, זה לא זנות, מה? זה ליברליות, כן. יש שטיות? לא, זה לא שטיות, זה תנועה גאה. כן. אתה מכיל רע? לא, אתה מכיל רע, מה? תתמודד, תיאבק. אז גם אתה, יש לך בחיים שלך, מה? אבנים קשות. דבר, תתמודד, כן, תכניס אור אלוקי מה? בתוך ההוויה. וזה רבותיי, בעצם הכניסה לארץ ישראל. עכשיו האמת, שזה לא נגמר פה, מה שמאוד יפה,
שהרגע שמשה רבנו כביכול חוטא, בורא מסלק אותו מהזירה, ואז הוא מוביל את העם. ומה הוא עושה להם? הוא מוביל אותם לכל מיני אומות להילחם איתם. בלי ניסים. נכון? העם בורח. בתחלה בורא מוביל אותם לאדום. אומר לו אדום, לא תעבור בי פן בחרב, אצא לקראתך. מה העם עושה? בורח. לא מתמודד. אין נס, אבל גם אין. ואז שימו לב, הבורא עושה צוואר בקבוק. מה הבורא עושה? כן, מה עושה הכנעני? ואיש בימנו שבי. מה עושה הבורא? הוא מוביל את העם למציאות שהוא חייב להתמודד. עכשיו, אתה לא יכול לברוח כמו באדום. כן? כי מה עושה הכנעני כבר עכשיו? ואז שימו לב, צפרו את התעמוד. אומרת התורה, שימו לב, כן. אומרת התורה, שימו לב, כן. וישמע הכנעני, בוא נקרא, תקרא יאיר, במדבר חוקת פרק כ"א, וישמע הכנעני מלך ערד. וישמע הכנעני מלך ערד יושב בנגב, כי בא ישראל דרך האתרים וילחם בישראל, ואיש ממנו שבי. עכשיו פה זה לא כמו אדום, אתה לא יכול לברוח. כמה עשו לך? אם האדם לא מתמודד, אם העם לא מתמודד, מה עושה הבורא? הבורא מוביל את האדם ואת העם למציאות של צוואר בקבוק. אין לך ברירה. או להתמודד או להיעלם, למות. תמשיך הלאה. וידר ישראל, שימו לב, הפעם הראשונה בתורה שעם ישראל מתמודד באמת מול בעיה. א', לא מכיל אותה. שתיים, גם מה? לא מתייאש ממנו. מה הוא עושה? מתמודד. שימו לב. וידר ישראל נדר. משה רבנו לא הצליח להביא את העם לזה. אז מי יביא את זה? הבורא יביא. תמשיך הלאה. כן. וידר ישראל נדר להשם ביומר. אם אתה תיתן את העם הזה בידי והחרמתי את עריהם. שימו לב, וישמע אדוני בקול, זה הפעם הראשונה שכתוב בתורה, שהבורא למי שומע? לישראל, לא למשה, לא לאהרון. העם מתבגר, העם הבין את הרעיון, הבין מה זה פרה אדומה. גם הלאה, שימו לב, ושלח ישראל מלאכים, זה סוף הפרשה, שפה סיחון מלך האמורי למור, שזה תרום הכנסה לארץ ישראל, תקרא, וישלח ישראל, תקרא יאיר. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי לאמור, אל בירה וארצך לא ניתן בשדה. שימו לב, וגם הוא לא נותן להם, כמו באדום. מה ההבדל? שמה עשו ישראל באדום? נסוגו וברחו. כמה הם עושים? מה? מתמודדים, רבותיי, כובשים. ובעצם עם ישראל פה מגיע לתיקון. עם ישראל מגיע להבנה שכאשר יש בעיה בעולם, א' לא מכילים אותה. כן, כמו באדום, לא בורחים. נכון? למה עושים? גם לא מקטרים ומתייאשים, למה? מתמודדים. לכן רבותיי, עכשיו הם ראויים לבוא לארץ, מה? לארץ ישראל. ואחרי שימו לב, בסוף הפרשה הזו, אנחנו כבר נמצאים אוטוטו בארץ ישראל, נכון? הרי עכשיו מה הם כבשו? את סיחון מלך האמורי. ולכן נמצאים עוד מעט מה על הכניסה לארץ, על אחד הזמן, כן. הרי סוף פרשת חוקת, היא, כן, היא כבר קרובה לגבול של ארץ ישראל, ולכן הניסים הולכים ומתמעטים. ולכן רבותיי, הפרשה הזו היא מאוד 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 מעשית. פרה אדומה, חטא במריבה, זה תיקון לחטא קורח, זה תיקון לחטא העגל. גם היום זה הרי מאוד רלוונטי, המציאות הזאת. בסדר רבותיי? אז בעצם הסברנו את הכל. הראינו לך פרשה, היא נוגעת בנו, בסוד עולם, שנה, נפש. והיום רבותיי צריכים לדעת, התנועות האלה מאוד מאוד מרימות ראש. או תנועות שמכילות רע, כן? הבנתם? הופכות את הרע למה? למקובל ולטוב, או תנועות שמתיישבות מהעולם, וגם בעצם נותנות לרע, מה לעשות? משתלב. להרים ראש, כי אפשר לתקן את העולם. אנחנו אומרים לא. כן, יש אור אלוקי בעולם, כן, יש רע בעולם, ואור אלוקי יחזור לנו, מה לעשות? תקן עולם, מה במלכות שדי, הבנתם? שתי דברים ביחד, תקן עולם, כן, במלכות, אבל שדי, מה עם אור, עם אור השם, וכן רבותיי צריך לדעת שכל מה שקורה היום בעולם, עם התנועה הגאה, כן, הסמים והאזון, זה אותו דבר, זה איך אני מתייחס לרע, אני או מכיל אותו, כן, זה התנועה הגאה, שהיא מפתחת רע בצורה, נקרא לזה מה, שיתונאית, כי מכילה כל רע, גם את המחבלים מכילים, גם את הבוגדות מכילים, מכילים את כולם.
כל טוב, זכותם של כל המעליות, מה? כשהם רוצים, שזה הופך את העולם, למה? לסדום ועמורה? או, תנועה הפוכה, שמרת העולם הוא זבל, העולם הוא מלוכלך, ואני סיכוי לתקן אותו, כן, אז בוא נברח לסמים או למדבר, מה? ואז שוב, מה ממשיכים העולם, מה לעשות? הבאתם? להשפריצה. אומרת היהדות, לא, יש לנו פרה אדומה, יש תממת, לא נברח מזה, הוא תממת, ולמה נעשה לו? נמדר אותו. נמדר אותו מצד אחד. אחר כך גם מה נעשה? לא נכיל אותו? אבל גם את, וזה רבותיי, כל אדם בחייו יעבור תהליך שלם, בפרט ובכלל, עד שהוא יגיע למסקנה הזאת. כן, בורא לא יעזוב את האדם. כל זמן שהוא לא יצליח מה שקרה להגיע למסקנה הזאת, מה בורא יעשה לו? הוא יוביל אותו כמו שהוא מוביל את עם ישראל. משה רבינו לא מצליח, אז מעביר אותם לאדום. בורחים, כן, הכנעני. אחר כך מה? לסיחון, תחנות. אבל איזה רבותיי, הם מגיעים למציאות של תקן עולם במלכות שדיים. ברוך, אללה, אמן. אמן. זה רבותיי.